זה חיים, המטופל שלנו, שהגיע אלינו לעשות טיפול שיניים. עכשיו זו פעם השנייה שלו שהוא הגיע לשים את השיניים מזירקוניה שכבתית. איך הייתה החוויה שלך אצלנו? חוויה מצוינת, ממש מצוינת. אני ממש מרוצה מכל הטיפול, אני מרוצה מכל הצוות. הצוות ממש חמים. בהתחלה, איך הגעתי בכלל? אני הגעתי דרך הבן שלי גם עשה פה טיפול. כאילו, עשה טיפול לפניי, כאילו, ממש הוא מצא אתכם, לא יודע איפה הוא מצא, אבל הוא מצא מציאה, אפשר להגיד ככה. אז באמת הוא עשה טיפול אישור שיניים, זה היה ממש מצוין. אז הוא המליץ לי. אחרי שהוא המליץ, אני חשבתי, גם אני רוצה את זה. ובארץ אני גם פניתי למישהו, פניתי להרבה רופאים, ואף רופא לא לקח על עצמו את הפרויקט. זה ממש פרויקט, יש ממש בעיות. כן, בגלל שחיים מסובך יותר. מאוד מסובך, ואז אף אחד לא לקח את זה. ואז אני חושב למה שהקליניקה הזאת שעזרה לבן שלי, למה לא תעזור לי גם. אז אני יצרתי קשר עם דוקטור סצ'ין, שהוא גם מאוד התייחס אליי, בהתחלה כבר. ואחרי זה כבר מצאתי את נטליה, הוא קישר אותי עם נטליה, אז שלחתי להם. עכשיו, מה שהתרשמתי מאוד, מזה שהם עשו לי את כל האבחון במרוחק. אתה שלחתי להם את כל הצילומים, והם כבר קיבלתי את זה. אז אני הלכתי ממש על מוכן, אני ידעתי מה אני הולך, ידעתי בדיוק מה זה, אני הייתי מוכן לזה, כאילו נפשית גם אפשר להגיד. אז זה מאוד מאוד, זה מראה על מקצועיות מאוד מאוד גבוהה של כל הצוות. וצוות ממש מצוין, אז כל דבר לוקחים בצורה אישית. כל שן זה משהו אישי כזה, זה לא ככה שעושים את זה בסדרתי, על המסורה ככה, כל אחד. כן. ובהשוואה לארץ אני יכול להגיד שזה פה הרבה יותר טוב. כי אני הייתי בהרבה קליניקות באמת, ואין מה להשוות, ואני ממש מרוצה מכל זה מכם, ותודה רבה. ואיך התוצאה? תוצאה מצוינת, יכול לראות. מדהים. תוצאה ממש מדהימה. תודה רבה חיים, תודה רבה. תודה. שיהיה לך טיסה נעימה. תודה לכם.